שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן! זה תחביב שלי. תחביב נחמד. לא, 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 לא. אני אבא קריר, ואני רוצה שיהיה לי חלוק. באפריקה יש מלא בוץ. בוץ. יש מלא בוץ. ויש המדינה שקוראים לה בוצוואנה. אם שחקן כדורגל נפצע בשלג, שמים לו ספרי חום? מישהו יודע מה החוקים של קלאס?